מתרחצים הגברים? יואב, היא מסתכלת ישר לכיווני. הבנתי, אדוני. היא רוצה אותי. בוודאי, אדוני. יואב, חווה אותה. כבר, אדוני. תתבייש לך! תתבייש לך בעלייה! נכבד! מלך ישראל רוקד ומפסס עם פשוטי העם. בושה! הכנסת ספר תורה זאת לא עילה לביזיון. איך אתה מעז לשיר ולרקוד מול פשוטי העם? רקדתי אל מול האלוהים. מול האלוהים שמאס באבא שלך, ובחר בי למלך. איך אתה מעז? אבי מעולם לא חשף את עצמו לפשוטי העם. אתה יודע מה? אתה פשוט מגעיל אותי. מה? תגידי, את יודעת מה דינה של אישה מדברת כך אל בעלה? ובמיוחד שהוא המלך? אתה לא מלך, אתה רועה צאן. בהתחשב שאת כבשה, זה באמת הגיוני! בת שבע, את עומדת פה זמן רב. מהקטע של הכבשה. אני פשוט, אני לומד איזה תפקיד להצגה שאני כותב על כבשים ומלכים. אז הזמנת אותי כדי שנדבר על כבשים. מה? לא, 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 לא. את מכירה אותי? לא. מה? אני צוחקת. אתה המלך. כמובן. אני מתכוון אם את מכירה אותי מהחלום. כן, אני מכירה אותך מהחלום. את נשואה? אתה יודע שכן. וטוב לך? בעלי מצוות קבע, כך שאיני רואה אותו די זמן כדי לדעת. אז אתה הזמנת אותי כדי לדבר על חיי הנישואים שלי. בת שבע. בת שבע זה כבר כמה לילות שאני משתגע. ואת, את יודעת, את מביטה בי. ובעלי? יואב! כן, אדוני! שלח את אוריה אל חזית הקרב. כן, אדוני. דאג שהוא לא יחזור משם. לא יחזור. שהפקודה תצא ממך ולא ממני. נצור לשון חלק. כן, אדוני. אז, איפה היינו? בעלי? אני מציע שנתרכז באהבה שלי. לא מבין איך התאהבתי בחנאה, חץ אחד שלך פגע לי במטרה. ומיד התנגדתי, איך זה קרה? איך היה לנו משקט? מסערה, מסערה. את משגעת, תחשבי על זה, בת שבע. מדוע לגבר מותר לשאת כמה נשים ולנשים לא? כי אישה אחת יכולה לטמטם 10 גברים, והוא שם למעלה מתחשב. ועד שבעלך יחזור מהקרב, אני המלך, בת שבע. החיים שלך עובדים להשתנות.
לך אהיה אישה, אם רק תבקש אותי, אני אהיה רק שלך. ורק איתך, אני מרגיש שזה מושלם.